אז למי שלא מכיר, אני אסתי יצחקי, זמרת ויוצרת. שערי שמיים פתח. ולכבוד י"א במר חשוון, יום פטירתה של רחל אמנו, ואני רוצה שאנחנו ביחד נעבור כאן מסע של תפילה. רק מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה. טוב, זה היה מופע סוחף, מקסים, היה פשוט תענוג לשבת בקהל, גם להאזין לאסתי וגם לשיר יחד איתה. אני זוכרת את ההרגשה הזאת, שאת כמהה למשהו ואת מבינה שבעצם כל מה שאת עושה, שום דבר לא בשליטתך. מישהו יקרא לך אמא ואת תהיי לו מגדלו, שנים ביקש לעוף קדימה. אסתי מרגשת בטירוף, היא שרה מהלב, היא מדברת ככה על הסיפור חיים שלה ומחברת את כולנו בהודיה, לשמחה, לאמונה. אם הדרך זה לא ציון גיאוגרפי, רחל אמנו מסמלת לנו את הדרך את הציפייה את התקווה. יש בידוד, יש כאב, והתקווה איתך נשארת. היה מופע יפה, מרגש, מעצים, מחבר מאוד. מלא אמונה והנאה ותובנה שאין דברים סתם בעולם. מאמונה וחסד וויתור לא מפסידים, ואפילו קוראים ניסים. והוא בורא עולם, הכוח של כולם, ישלח לי את הנס, ישלח לי את הנס שלי, היה למה? אז לא הבנתי את כל הקונספט של השפע. אתה תסביר לי? אוקיי. מעולה. שפע, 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 בא ברגע, ותלוי רק בך. מי? שפע, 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 בלי כל פגע. אתם יכולים להזיז את הכיסאות והשולחנות, אנחנו הולכים עכשיו לקרוע את הרחבה. ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. תודה לקדוש ברוך הוא, תודה לכם, הכל שלו ומשלו.